שלום שוקי, מה שלומך? מצוין, תודה. תגיד, אני רואה שאתה יוצא פה עם עגלת הקניות מהסופר. עגלה עצובה. לא קניתי כלום, 400 שקל. כן, אז יש כאילו, יש איזה בעיה, יש משבר כלכלי, זה משפיע על כולנו. על כולנו בלי יוצא מהכלל. העגלה הזאת לפני שנה הייתה שווה לפחות 100 שקל פחות. היא משפיעה על הקניות, על אורך החיים, בחירה בסופר היא קצת יותר סלקטיבית עכשיו, לא מכניסים הכל לעגלה. לוקחים רק מה שצריך. חוסכים בבילוי, לא יוצאים, פחות יוצאים למסעדות, למקומות כאלה, אבל באוכל, גם ילדים והכל אי אפשר לחסוך. אתה לא יכול להגיד לילד, אל תאכל זה ואל תאכל פה פחות, כי לא יכול, זה ילד. כנראה זה ישפיע יותר לטווח הארוך, כי זה רק בהתחלה כרגע. מה זאת אומרת? תסביר את זה. אני מאמין שברגע שהמחירים יעלו, ולדעתי הם יעלו עוד בתקופה הקרובה, אז פשוט אנשים יצרכו פחות. מה לדעתך הסיבות לכל המשבר הזה שהולך ומחריף? הסיבה הראשונה, קודם כל, זה מחירי הנפט לדעתי. איפשהו קשורים לכל דבר שזז במדינה. הדולר יורד, המחירים עולים. בסין הם צורכים שם בכמויות מטורפות עכשיו, וזה בא על חשבוננו גם. לדעתי המחירים ימשיכו לעלות בשנים. מה שהיה צריך להיות אולי קצת שונה. כמו עם מחירי הדלק, מה אנחנו שבנו, הפגענו, עמדנו במכוניות, לא, המשכנו את הדלק. למה את חושבת שאנחנו ככה מגיבים לזה? אנחנו אדישים. אתה רואה פתרון באופק? לא, אני אומר מה שעולה לא ירד בחיים. פתרון המצב הזה, מדינת ישראל לא יכולה לעשות שום דבר, כי זה במשק העולמי. זה לא הולך במדינה. אנחנו עם שכל הזמן דורכים עלינו, מה שלא יעשו לנו, אנחנו נמשיך ונגיד בסדר. יעלו את הדלק, יעלו כל דבר שיעלו, אנחנו נמשיך לחיות עם זה רגיל. אז מה נעשה? נמשיך הלאה. נמשיך הלאה, לא תהיה ברירה? בטח, נעבוד יותר.